שבת בצהריים זה זמן שדי משעמם לדתיים, במיוחד בשעון קיץ, שבת יוצאת בשמונה בערב. בשבת האחרונה נפל לי אסימון שאי אפשר יותר שאנחנו, הרוב, המחנה הליברלי, לא יהיה לו כוח צרכני ליברלי. כל שני וחמישי דרי, גפני, ועוד מגל, קוראים להחרים עסקים. אחרי אחרים, אתה כבר לא אוכל לאנג'ה? לא, נגמר, אומרים כולנו לפיתות. אתה תיקח עלה? זה בחינם, מאנג'ל. אף אחד לא נוגע בחלות האלה. ולעומת זאת, אנחנו לא מתארגנים. תקשיבו, חבר'ה, יש לנו הרבה יותר כוח ממה שנדמה לנו. הדבר היחידי שצריך זה להתארגן ביחד. מתה הצרכנות הליברלי. כי רק ככה, כשאנחנו הופכים מעני לאנחנו, אפשר לשמור על ישראל כמדינה יהודית, דמוקרטית וליברלית.